Ein Nummer. Gut. שתיים, שתיים, שלוש, שש. אחורה! איקון? שכנן אותי. בוא אחורה. איקון? אני רגע לעזוב לשם, תודה. כן, כן. דנקי. האם יורה מוכן? מוכן. איקון. זמן 15:44. חמש עשרה. אם אתה מוכן. איקון. אם סיימת לחיות מהצד. 18:23. אם אתה מוכן, איקון. אני לא מוכן! בואו!
977. אני לא מוכן. גול! נקרא לנרציק זמן 977.